שלום וברכה לכל הצופים, אנחנו שוב נפגשים בתוכניתנו הקבועה, שבת מלכתא, תוכנית בה אנחנו לומדים יחד את הלכות השבת, כדי ליישם את כל ההלכות של השבת ולדעת כיצד ניתן לשמור על השבת, וכפי שדיברנו כמה וכמה פעמים, זה יכול להיות אך ורק על ידי לימוד הלכות השבת. אנחנו אוחזים בדיני כושר והמסתעף, דברים ששייכים מעשיים לכל אחד ואחד מאיתנו, לא לפני שנתחיל בסיפור כדרכנו בקודש, סיפור שממחיש לנו ככה הסתכלות בריאה על החיים, מה אדם יכול להרוויח בשניות ומה אדם יכול להפסיד בשניות. הייתה חנות תכשיטים בלונדון שקוראים לה תכשיטי רטנר. כך קראו לבעל החנות, רטנר. אז כך קראו גם לתחנות, תכשיטי רטנר. חנות קטנה, מצליחה, לא הצלחה מסחרת, אבל נורמלי. הוא מאוד רצה לפתוח עוד שתי חנויות ברחבי לונדון, והוא אחרי התאמצויות גדולות מאוד הצליח לפתוח עוד שתי חנויות. בנו, באמצע תהליך עשיית החנויות, נכנס איתו ועזר לו. לאחר זמן נפטר האבא, וכל הירושה של שלושת החנויות הגיעה לבנו. בנו היה בחור מאוד מפוקח, והצליח למנף את החנויות, לעשות אותה משהו מאוד יוקרתי. הוא לקח כל מיני מעצבים שלקחו את התכשיטים ועשו אותם יוקרתיים, לא במובן היוקרתי שזה ממש יקר, אלא שזה נראה יוקרתי, נראה מכובד, ומכרו את זה במחירים זולים, וככה החנויות הצליחו וסגסגו. תוך 6 שנים הוא הצליח לפתוח מאות חנויות בכל רחבי אירופה. הוא פתח מפעל לייצור תכשיטים עם 25,000 עובדים והכנסות של 200 מיליון דולר בשנה. התכשיטים שלו היו שם דבר לא רק באירופה אלא בכל העולם, וזאת הכל בזכות היוקרתיות שהתכשיטים שידרו. זה נראה תכשיטים יוקרתיים, בעצם הם עשויים מחומרים פשוטים, והמחירים שלהם סבירים, ולכן אנשים עטו על החנויות וקנו, והרווחים הלכו וסגסגו ופרחו. ניסו לשכנע אותו להעלות את המחירים, אבל הוא לא הסכים, אמר בשביל מה? אני משאיר מחירים בינוניים, אפילו קצת נמוכים, גם רף המחירות גודל, גם אנשים נותנים את האמון בחנות היוקרתית, וככה הוא סגסג וממש נהיה אחד מהעשירים הגדולים של אירופה ואולי אפילו של כל העולם. פעם בשנה יש איזו התקפצות של כל מיני אנשי עסקים קטנים שבאים לשמוע תדרוך מהקרישים הגדולים, מאנשי העסקים הגדולים, איך אפשר להסתדר ואיך אפשר למנף את העסקים הקטנים להיות עסקים גדולים. כל שנה מביאים מרצה אחר. שנה אחת בחרו להביא את מר רטנר שהצליח לסגסג ולמנף מאות חנויות באירופה ובכל העולם ולהצליח בהצלחות מסחרות ולהיות מאחד מעשירי העולם, שירצה בפני אותם 6,000 אנשי עסקים קטנים איך אפשר למנף עסק, לעשות אותו גדול ולהגיע לממדים כמו שהוא הגיע. הוא הגיע ומסר הרצאה מרתקת, סוחפת. בסוף ההרצאה יש אפשרות לשאלות. כל אחד מאנשי העסקים הקטנים שהגיע יכול לשאול שאלה, תשובה 10 שניות, לא יותר, כי יש הרבה אנשים שרוצים לשאול. ואז קם אחד מהאנשים ושאל אותו, אחד מהאנשי העסקים הקטנים, שאל את מר רטנר, איך אתה מצליח למכור את התכשיטים שלך במחיר כל כך זול? התכשיטים שלך כל כך יוקרתיים, כל כך מכובדים, איך אתה מצליח למכור את זה בכל כך זול? מר רטנר, שכבר במשך השיחה התרברב והתגאה יתר על המידה, גם פה ענה בצורה מתרברבת ואמר, כי הסחורה שלי זה פשוט זבל. כך הוא אמר, פשוט זבל, זה המילים שלו. אומר אנחנו, והמשיך והסביר, בהתרברבות, לוקחים חתיכת פלדה, מאבדים את זה, עושים את זה עגיל, ומוכרים, לכן אני יכול למכור במחיר זול, כי זה שווה פחות מסנדוויץ'. הדבר הזה הכה תדהמה בכל העולם, כולם חשבו שהחומר שהוא עושה הוא חומר יוקרתי, וזה עובר כל מיני עיבודים, ועובר כל מיני דברים, והכל יוקרתי ומכובד. פתאום הוא אומר, זה זבל, זה שווה כמו סנדוויץ', זה חתיכת פלדה שעושים איזה תכשיטים. למחרת, כל העיתונים בכל העולם, מר רטנר, העשיר הגדול, בעל חנות התכשיטים הגדולה בעולם, אומר שתכשיטיו הם זבל, הם חתיכת פלדה, הם שווים פחות מסנדוויץ', ולכן הם מוכרו אותם בזול. כמובן שהדבר הזה גרם למכה גדולה מאוד.
מכה גדולה מאוד מכמה בחינות. קודם כל, המניות שלו ירדו בצורה מסחרת במקום, השותפים שלו עזבו אותו, הלקוחות הוותיקים שלו מאוד התרכזו עליו, איך במשך שנים הוא הצליח להטל בהם ולמכור להם תכשיטים יוקרתיים במחיר סביר, אבל בעצם התכשיטים לא יוקרתיים אלא תכשיטים פשוטים ביותר, רק קצת משחק של כל מיני עיצובים, ואז הוא באמת ספג מכה כבדה מאוד של מאות מיליוני דולרים. במה? בעשר שניות. מה זה מלמד אותנו? זה מלמד אותנו שלפעמים בן אדם חושב, יש לי ויש לי ויש לי, אתה לא יודע מה יהיה אתך עוד עשר שניות. עוד עשר שניות מה יהיה אתך, אתה לא יודע. דברים רוחניים זה שלך. למד את התורה, שמרת שבת, קיימת מצוות, הפרשת את עצמך מיסורים, זה שלך. אף אחד לא יכול לקחת לך את זה. אף אחד לא יכול לקחת לך לעולם את שמירת השבת, גם את עצם המצווה וגם את השמירה שהיא שומרת עליך ועל בני ביתך. אף אחד לא יכול לקחת ממך את הלימוד תורה שאתה לומד כל יום. אף אחד לא יכול לקחת ממך את ההלכות שאתה לומד כדי לשמור את השבת. אבל כסף אין ערבות. אין ערבות. בעשר שניות בן אדם יכול להפסיד את כל הכסף שלו. ואנחנו מכירים עוד ועוד סיפורים של אנשים שהיו עשירים והשקיעו במניות וכדומה. הפסידו את כל ממונם. כי זה לא שלך. זה מושאל אצלך. זה נמצא אצלך. הקדוש ברוך הוא בשנייה יכול להעלים לך את זה. אבל דברים רוחניים שאתה עבדת עליהם, השקעת עליהם, זה שלך, אף אחד לא יכול לקחת ממך את זה. היום נדבר בעזרת השם על השחלת שרוכים לנעל. האם מותר לאדם להשחיל שרוכים לנעל בשבת או אסור? והאם מותר לאדם להשחיל שרוך בדובון של ילד, כובע של ילד, או של אלה ששמים את הכובעים על הראש, שיש להם מין שרוך כזה כדי לקשור, האם מותר להשחיל שם שרוך, או הדבר הזה אסור? מה הדין בהפרדת גביעי לבן בשבת, מעדני וכדומה, האם זה אסור או מותר? מה הדין הזיכונים בשבת, מותר להשתמש או לא? הסוגר של הלחם שמלפפים אותו כמה סיבובים, האם מותר או אסור להשתמש בזה בשבת? לגבי שרוך לנעל, ההלכה פסוקה בשולחן ערוך, בסימן שין י"ז סעיף ב', שאם היה לאדם שרוך בנעל, והשרוך יצא מהנעל, ואני רוצה להחזיר את אותו שרוך לאותה נעל, זה מותר. זה לא נקרא תיקון. אבל אם השרוך לא היה בנעל, אלא אני רוצה להכניס שרוך חדש לנעל חדשה. שרוך חדש לנעל חדשה, יש בזה איסור. למה? זה נקרא מתקן מנה. נעל בלי שרוך, זה לא נעל. ברגע שאתה מכניס שרוך חדש לנעל חדשה, אז זה נקרא מתקן מנה, ולכן הדבר הזה אסור. מתי מותר? אם אני מכניס שרוך שהוא לא בצבע הנעל, שרוך כחול לנעל שחורה, אז יש ודאות שהוא לא ישאיר את השרוך שם לעולם ועד. ואחרי השבת הוא הוציא אותו משם. או הוא משחיל את השרוך רק בלולאות העליונות של הנעל. הוא שורך את זה רק מלמעלה, הוא לא שורך את כל הלולאות. אז גם כן יש ודאות שהוא לא ישאיר את זה שם לאחר השבת, אז ממנה זה לא נקרא מתקן מנה. מתקן מנה, תיקון כלי של תיקון הנעל, אם אתה משאיר את השרוך בנעל לזמן מרובה. אבל אם אני לא משאיר את זה לזמן מרובה, לא בגלל שאני מחליט, אולי תחליט ככה, אולי תחליט ככה, זה לא עוזר כלום בהחלטות שלך, אלא בגלל שהמציאות היא באמת כך זאת, היא שאדם לא משאיר שרוך כחול בנעל שחורה, או שהוא לא משאיר שרוך שהוא שרוך רק למעלה, אלא הוא מוציא אותו ושורך אותו כרגיל, אז בכזה מצב אמרו שמותר לך, לשרוך את הנעל בשבת. זה כאמור, שרוך חדש בנעל חדשה. אסור, אבל אם אני אשרוך באופנים שהזכרנו, זה מותר. מה הדין אם אדם רוצה לשרוך, לא שרוך חדש בנעל חדשה, אלא שרוך חדש בנעל ישנה. השרוך שלו בשבת נקרע, הוא מוציא את השרוך הקרוע ולוקח שרוך חדש לנעל הישנה. או שהוא רוצה להעביר שרוך מנעל של יום רול לנעל של שבת. בזה נחלקו הפוסקים. יש פוסקים שאומרים שזה מותר, כיוון שהנעל הזאת היא נעל ישנה, וכבר שמו בפעם אחת שרוך, אז מותר להכניס עוד פעם שרוך. כמו שמותר להכניס את השרוך שהיה בנעל ויצא ממנה בחזרה, אז גם מותר להעביר שרוך מנעל לנעל, וגם שרוך חדש לנעל ישנה. אבל יש פוסקים שאומרים שזה אסור, מכיוון שבנעל הזאת השרוך הזה לא היה, זה נקרא תיקון. אז לכן, להלכה מקילים על הדלת קטן. אם אדם נקרא לו השרוך של הנעל בשבת, והוא רוצה להעביר שרוך מנעל אחרת, או לקחת שרוך חדש לנעל הישנה,
יעשה את זה על דלת קטן. אסור לעשות מלאכות האסורות בשבת על דלת קטן. דלת קטן זה לא גודל של שבת. אבל דברים שהם שנויים במחלוקת הפוסקים, שאיסורם רק מדי רבנן, שיש פוסקים שמתירים, יש פוסקים שאוסרים, וכל האיסור זה רק מדי רבנן, אז אפשר להקל על דלת קטן. אז כאמור, נעל שהיה בשרוך ואני רוצה להכניס את אותו שרוך לאותו נעל מותר, שרוך חדש לנעל חדשה אסור, רק באופנים שהזכרנו שאני לא שורך את הכל אלא רק את החלק העליון, או שאני השרוך הוא בצבע שונה, שרוך חדש לנעל ישנה או שרוך ישן לנעל ישנה, שאני מעביר שרוך מנעל לנעל, מחלוק את הפוסקים, על ידי דלת קטן אפשר להקל, אבל לא על ידי גדול. אם אדם רוצה לשרוך שרוך לתוך פיג'מה, כן? יצא לו השרוך של הפיג'מה שתופס במותן והוא רוצה לשרוך שם השרוך, או בכובעים של הילדים, של המעילים וכדומה, יצא שם השרוך והוא רוצה לשרוך, זה אסור. א', כי זה תורח. זה לא דבר שנשרח בקלות, זה תורח. גם בנעליים שהתארנו, זה רק בתנאי שיש את הלולאה, שאז זה לא תורח. אבל אם אין את הלולאה או אין את הצ'ופצ'יק הפלסטיק של של השרוך, באופן שיש איזה קושי מסוים לשרוך, באופן כזה שיש קושי מסוים לשרוך, אסור לשרוך כי זה תורח. וגם יש בזה עוד בעיה בדובונים, במעילים, שיש בזה עניין של שם ההקשור. למה זה שם ההקשור? כי בדרך כלל כשאתה גומר לשרוך את השרוך בפיג'מה או במעיל, אתה לא משאיר את זה ככה, זה יברח. אתה עושה שם קשירה, קשירה של קשר בראש חוט. אז במילה יש לנו פה שתי סיבות לעשר. א', כי זה תורח, ב', כי יש שם ההקשור, וג', שזה נקרא תיקון. למה זה נקרא תיקון? כי הפיג'מה נופלת בלי השרוך. אז במילה זה נקרא תיקון. אז לכן, כל מה שהתרנו באופנים מסוימים לשרוך זה רק בנעליים, אבל בדברי מלבוש, כמו פיג'מה או כובעים של מעילים, שנפל שם הגומי השרוך, ודאי וודאי שאסור לשרוך בשבת. לגבי הזיכונים, האם מותר לאדם להשתמש באזיקון בשבת או לא? כמו שדיברנו, יש לאדם למשל שקית פח זבל שמעלה ריח. לקשור את זה קשר לגבי קשר אי אפשר. אז הוא רוצה לקחת אזיקון ולתפוס את הקצה של השקית ולמתוח שם אזיקון כדי להצמיד את השקית. או כל דבר אחר שאדם רוצה להשתמש באזיקון, זה מותר. קשר בשבת זה רק כשאני לוקח שני קצוות של חוט וקושר אותם. קשר על גבי קשר, זה נקרא קשר. אבל הזיכון זה רק הידוק, שאני מהדק דבר לדבר, זה לא נקרא קשר, ולכן הדבר הזה מותר בשבת. אם אדם יכול להשתמש באופן אחר עדיף, אבל מעיקר הדין, זה מותר בשבת. עוד דידון מאוד מעניין, זה נושא של סיבוב חוט, זה נקרא בלשון חז"ל פוטל חבלים. יש המון לחמים או פיתות, שהסוגר שלהם בנוי בצורה של חוט, שסוגרים ומסובבים את החוט. הסיבוב של החוט זה נקרא פוטל חבלים. האם הדבר הזה מותר או אסור? בשולחן ערוך מבואר בסימן שי"ד, סעיף ח', סעיף ט', שזה מותר, אין בזה איסור. זה לא נקרא קשר. קשר זה לקחת שני חוטים ולקשור. אבל לסובב חוט על חוט זה לא נקרא קשר ולכן זה מותר. אז לבני ספרד אין בעיה בסיבוב של החוט שסוגר את הפיתות או את הלחמניות, גם בפתיחה וגם בסיבוב אין בעיה, כי כמו שאמרנו, פוטל חבלים אין בזה איסור. זה לבני ספרד. בני אשכנז צריכים להחמיר בדבר הזה, כי הרמב״ם אוסר, והמשלב ברורה בסוף סימן שני י"ז, מביא את המגן אברהם שהוא פוסק את דעת הרמב״ם. לכן לבני אשכנז אסור להם לפתוח או לסגור את הסוגר של הלחם. אם זה רק סיבוב אחד, אין בעיה. אבל אם זה שניים ושלושה סיבובים, אז בהחלט יש בזה בעיה. של פוטל חבלים שהשניים או שלושה סיבובים שהוא מסובב, יש בזה משום חשש של קושר לבני אשכנז, ולכן צריכים לנסות לראות באיזו צורה שהיא לשלוף את החוט או לקרוע בכלל את השקית, ולא לפתוח את הסיבוב של החוט שסגור בשניים ושלושה סיבובים. אבל בני ספרד כאמור, אין חשש, אין בעיה, זה מותר. עוד דבר שיש לנו זה נושא של פתיחת הפרדת גביעי אשל בשבת או הפרדת מעדנים בשבת. יש פוסקים שחוששים שיש בזה איסור של מכה בפטיש. מה זה מכה בפטיש? מכה בפטיש זה כל דבר שהוא נועד לסיים את הדבר. למשל, אם יש לי פה שולחן, השולחן הזה גמור, אני עכשיו רוצה לעשות פה כל מיני שיופים יפים בשולחן, השיופים האלה זה נקרא מכה בפטיש.
זה סיומת של הדבר. ויש פסקים שאומרים שכיוון שיש לך פה רביעייה של מעדן, של מעדנים או של אשל, זה עדיין לא גמור, אי אפשר לאכול את זה ככה. כדי להפוך את האשל ראוי לאכילה, צריך לפתוח את המעדנים, צריך לפרק ביניהם, לפרק את החיבור ביניהם. אז לכן יש פסקים שאומרים שיש בזה בעיה של מכה בפטיש וזה אסור. רוב הפוסקים כותבים שהדבר הזה מותר. וזה לא נקרא מכה בפטיש, כיוון שהחנות בכוונה, בתחרושת בכוונה, משאיר את זה ככה, כדי שיהיה נוח לבני אדם לקנות את זה. יותר נוח לבני אדם לקנות רביעייה או שישייה או שמינייה, מאשר לקנות אחד אחד. מכה בפטיש זה דבר שהאומן צריך לעשות אותו, ובמקום שהוא עושה, אני עושה, זה נקרא מכה בפטיש. אבל כאן, מי צריך לפתוח את המעדנים? מי צריך לפתוח את החיבור של המעדנים? לפרק את המעדנים אחד מהשני? הבית חרושת? לא. הבית חרושת בכוונה עושה את זה, כדי שיהיה לך נוח לקנות אותם. אז לכן, כיוון שזה דבר שאנשים רגילים וצריכים לעשות בבית שלהם, זה לא נקרא מכה בפטיש, ולכן הדבר הזה מותר לכתחילה. אז עדיף אם אדם יכול לפתוח לפני שבת, שיפתח לפני שבת. אבל מי שלא פתח לפני שבת, יכול בהחלט לפתוח את זה בשבת, ולא לחשוש, לא למכה בפטיש, ולא למלאכת מחתך, ולא למלאכת קוריאה. עוד נדון מעניין יש לנו, זה הנושא של טיטולים. טיטולים, בשבת, השימוש בהם, יש שני סוגים. יש טיטולים של סקוטש, בהם מותר לכתחילה להשתמש בשבת. כי זה לא נקרא הדבקה. ויש טיטולים של הדבקה, שזה ממש נדבק. אז לכן, לכתחילה, שיש בזה בעיה של הדבקה בשבת. לכתחילה באמת כדאי מאוד, לפחות לשבת, לקנות את הטיטולים של הסקוטש. סקוטש מלא, לא חצי סקוטש, חצי הדבקה, סקוטש מלא. והיה אם אדם לא הצליח להתארגן בקניית טיטולים של סקוטש ויש לו רק טיטולים של הדבקה, אז לכתחילה עדיף קודם השבת שיפתח את ההדבקה ויחזיר את זה בחזרה. ואז בשבת כשהוא פותח, אז מה הוא פותח? הוא פותח הדבקה שהוא דבקה אתמול. זה נקרא הדבקה שנה של קיימה. כי אם הוא יפתח לכתחילה את ההדבקה בשבת, אז בעצם ההדבקה הזאת הוא דבקה בבית חרושת לפני חצי שנה, שנה. זה כבר הדבקה שאולי נקראת הדבקה של קיימה. אז לכן עדיף לכתחילה לפתוח את הדבקה ביום שישי, כמה הוא צריך, 5, 6, 8 טיטולים, ולסגור ולפתוח בשבת עוד פעם. היה ולא פתח, יכול לפתוח בשבת, כדעת הרבה פוסקים שאומרים שזה נקרא הדבקה שינה של קיימה. כיוון שהבית חרושת לא עשה את זה כדי שזה יישאר הרבה זמן, הבית חרושת מבחינתו שיקחו את הכל היום, יפתחו את הכל היום. וגם ההדבקה פה זה לא הדבקה לשם הדבקה, זה רק לשמור על הדבק. וגם זה דבר שנעשה בקלות, לכן הפוסקים כותבים שזה נקרא הדבקה שינה של קיימה, משלושת הסיבות שהסגלנו, ולכן מותר לפתוח את זה בשבת אם אדם לא פתח קודם השבת. להדביק את הטיטול על הילד, אין בעיה, כי חזותו מוכיחה עליו שלזמן מועט. גם להסיר את הטיטול מהילד אין בעיה, כי כפי שאמרנו, חזותו מוכיחה עליו שלזמן מועט, וכיוון שחזותו מוכיחה שזה לזמן מועט, אין לזה שם הדבקה של קיום. אבל מה שצריך להיזהר, כשמורדים את הטיטול מהילד, ורוצים לזרוק את זה לפח, אז בדרך כלל מה עושים? מדביקים את הטיטול על עצמו, ואז שמים את זה בתוך שקית, ושמים את זה בתוך הפח. פה צריך להיזהר. כשאתה מדביק את הטיטול על עצמו, זה הדבקה לשם הדבקה, וזה הדבקה לקיימה, כיוון שאתה לא הולך בפח אחרי השבת לפתוח את ההדבקה הזאת, וזה אסור. אז אמנם את החלק השני שזה הדבקה לילד, ואת החלק השלישי שזה הסרה מהילד, התארנו, אבל את החלק הרביעי זה ודאי שזה אסור, וצריך להקפיד לקחת את הטיטול כמות שהוא, לשים את זה בתוך שקית, לקשור קשר אחד, אם זה לא מספיק, אז עוד שקית ועוד פעם קשר אחד בלבד, ולזרוק לפח, לא קשר ועליו עניבה, לא קשר לגבי קשר, לא קשר בראש חוט. שתי קצוות, קשר אחד. והחלק הראשון, שזה פתיחת ההדבקה של הטיטול, אז כפי שאמרנו, עדיף לפתוח לפני שבת ולחזור ולהדביק, ואז יפתח בשבת, ואם לא עושה את זה, יכול לפתוח בשבת ולסמוך, שזה נקרא הדבקה שינה של קיימה, שמבואר בסימן שנ"ז סעיף ג', שזה מותר. היו שלום, שבת שלום.